פעמים רבות אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להתחזק ברוחניות, אנחנו מרגישים שמניעות וקשיים מאוד גדולים. כביכול סוגרים לנו את הדלתות, ולפעמים לא רק שסוגרים לנו את הדלתות, הרוחניים כמובן, גם מרחיקים אותנו. אדם מרגיש שכביכול מפילים אותו, מקשים עליו מאוד את העבודה הרוחנית. רבנו אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. מדוע יש מניעות לאדם? אומר רבנו, אחת הסיבות העמוקות והפנימיות ביותר שיש לאדם מניעות זה כדי שהרצון להתקרב יתגבר בתוכנו. כשהכל הולך כשורה והכל הולך ברגיעה ובנחת, האדם יעשה, האדם רוצה, אז הוא יעשה את רצון השם. אבל ההתעוררות של הלב לא תהיה בבערה, לא תהיה בהתעוררות הפנימית חזקה. לכן, אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול. מרחיקים את האדם כדי לעורר בתוכו את הרצונות. לכן אנחנו תמיד צריכים לזכור שאם אנחנו מרגישים קשיים גדולים בעבודה הרוחנית שלנו, בהתקרבות שלנו לתורה, לקדוש ברוך הוא, לקיום המצוות, כל אחד במקום, בדברים שהוא עובר, כל זה מיועד אך ורק בשביל דבר אחד, שהרצון יתחזק יותר ויותר. ומאוד מאוד צריך שאדם לא ייפול בדעתו שירד גודל הקשיים. כי היצר הרע, בזמן הקשיים יש יצר הרע מיוחד. כוונה יש תורה מיוחדת ליצר הרע. היצר הרע בא וטוען לאדם, משמיים לא רוצים אותך. אתה לא רואה כמה זמן אתה רוצה ומשתדל ולא פותחים לך ולא מסיים לך, ולא רק זה, עוד מרחיקים אותך. סימן שהקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך. אומר רבי נחמן, תדע, זה שקר. זה תורה של שקר, זה תורה של הסמך מם. זה נקרא ליקוטי הסמך מם. האמת, אומר רבי נחמן, האמת היא שהקדוש ברוך הוא רוצה שהרצונות הפנימיים, התעוררות הלב תהיה יותר חזקה, יותר עוצמתית, לכן יש את המניעות ואת הקשיים בעבודה הרוחנית.